אני עדן סוויסה, אני רוצה להציג בפניכם את הערך שבחרתי. הערך שהכי חשוב בעיניי הוא שוויון הזדמנויות, כי בעיניי כל הערכים הם חשובים וכולם נכונים, אבל הערך שהכי חשוב הוא שוויון הזדמנויות, כי מעל הכל, מעל כל הערכים, אנחנו בני אדם, וצריך לקבל את כולנו, לכל אחד יש יתרונות וחסרונות, לא כולנו מושלמים, ולצערי הערך הזה לא ממש קיים. אנחנו, יש אצלנו המון אפליות, אם זה בצבא, אם זה במקומות עבודה, יש מקומות שמקבלים רק גברים ונשים לא, בלי לבחון אותם. יש אנשים שיש להם מוגבלויות והם לא פחות טובים מאיתנו וגם אותם לא מקבלים, וזה דבר שלפי דעתי צריך מאוד לשנות וצריך שיהיה עליו מודעות, ובגלל זה בחרתי בערך הזה. אני מקווה שתבינו אותו ושתדעו שהוא ערך הכי חשוב, כי כולנו בני אדם ולכולנו יש חסרונות. אז אני מקווה שתבחרו בי.